אני עליתי לארץ עם אחי וסבתא שני, כי ההורים שלי נפטרו באתיופיה. בעצם חיפשו לנו משפחה אומנת ושלחו אותי לפה לנווה מיכאל. אני זוכר שהימים הראשונים שלי פה הם היו ימים לא קלים, בקושי ידעתי עברית, אבל מהר מאוד הדברים השתנו. קיבלתי פה מיטה חמה, אוכל והיחס, אתה מבין שאתה נמצא במקום טוב. הצוות פה זה משפחה. העזרה הדדית שהם נתנו, שתמכו גם נפשית וגם פיזית, אתה מבין שאוהבים אותך. אלה שאנשים שאני לא אשכח אותם. בנווה מיכאל יש השפעה על מי שהפכתי להיות. כשסיימתי את הצבא, קיבלתי מנווה מיכאל מלגה. זה מה שדחף אותי להתחיל ללמוד משפטים. לא תיארתי לעצמי שאני הולך להיות אקדמאי, וכמובן גם לא בעריכת דין. לפני 3 שנים התחתנתי, מצאתי את אהבת חיי, ענת. ועכשיו יש לנו בן נסיך, קוראים לו עוז. עכשיו הוא כבר בן 1.5 שנים. הנה, אני מוצא את עצמי, גם עובד, גם לומד, וגם אני אבא. החיים של הילדים שלי ייראו אחרת לגמרי, ובאמת אני חייב להגיד תודה. תודה על הכל.